בסדר. ערב טוב וחודש טוב לכל מי שנמצא. אני מאמין שגם אצלכם יש כאלה שאמנם בקו הבריאות, יש הרבה שנדבקו בשפעת עכשיו, שרפואה שלמה לכולם. אנחנו נסיים היום, למעשה ניתן עוד איזה פיניש אחד לעולם העקודים שדיברנו עליו. כבר סיימנו אותו בשבוע שעבר, אבל יש דברים שלא קראנו בפנים, הייתי רוצה לקרוא אותם, ולהתחיל מיד בעולם הנקודים, שהוא השורש לעולם השבירה והתיקון, שמאוד מאוד נוגע אלינו. אם עולם העקודים שעד עכשיו דיברנו עליו באורות אזניים, חותם ופה, הוא בבחינת סוף מעשה במחשבה תחילה. המחשבה הראשונית הייתה עולם הגמול והשכר. ככה רמח"ל מסביר את עולם העקודים, שהוא קדם אל עולם העבודה. עולם העבודה זה העולם שלנו שהוא מורכב משבירה ותיקון, מחטא ומעונש, ומעבודה שנועדה לתת מקום בחירה לאדם, שישלים את עצמו, ויהיה בבחינת בורא בעצמו, שיקנה את השלמות שלו מכוח עבודתו. אז העולם העקודים הוא אמנם קדם במחשבה, אבל במעשה יש לנו את עולם הנקודים שאנחנו נלמד בקרוב, שהוא העולם שהוא קיים אצלנו, ועולם השכר שקדם במחשבה, שהוא בעצם שורשי עולם העקודים, יבוא לידי ביטוי רק לאחר עולם המעשה. כלומר, לפי המבנה הקלאסי, זה לאחר 6,000 שנים, אחרי ימות המשיח בעולם הבא, אז הגוף והנשמה יתקדשו ויהוו שלמות אורגנית אחת, שהולכת ומתעלה בהתאם למה שהאדם עבד בעולם הזה. יש קשר בין עולם העבודה לעולם השכר. זה לא שכמו שבן אדם, נגיד, עובד באיזושהי עבודה ומקבל כסף. הכסף הוא לא דומה וקשור לעבודה שהוא עבד, הוא יכול להיות חקלאי, הוא יכול להיות רצען, הוא יכול להיות סנדלר. אין קשר בין הכסף שהוא מקבל לבין העבודה. לא כך בנה הקדוש ברוך הוא את עולמו, שעולם השכר הוא עקוד מושרש וקשור אל עולם העבודה עצמו. כי עולם העבודה הוא לגלות את הטוב מתוך החושך, והשכר עצמו יהיה הטוב הזה שיתגלה, עולם הייחוד שיתגלה. ולכן עולם העקודים היה צריך להוות שורש, לפחות במחשבה לפני עולם המעשה. הוא היה צריך להיות שורש כזה שבו יהיה קשר, והרמח"ל מפרט את הקשרים הללו, בין העבודה שבני האדם יעבדו לבין השכר שיהיה עצמו קשור לעבודה שהם יעבדו. הקשר בין עולם העקודים לבין עולם הנקודים, באופן ספציפי הוא מתבטא במלכות של עתיק יומין, זה דבר שעוד נלמד עליו, כאשר עולם העקודים כביכול שזור בחוליה האחרונה שלו אל עולם הנקודים. אנחנו נלמד את כל הדברים האלה בעזרת השם היום, לפחות חלק העיקרי של הדברים. אבל חשוב היה לי להגיד את הדברים האלה כהכנה לעולם הנקודים, שאומנם בעולם המעשי הוא קיים לפני עולם השכר של לעתיד לבוא, אבל כמו שאמרנו, סוף מעשה במחשבה תחילה. לכן המחשבה של עולם העקודים היא באופן לא לינארי למה שקורה בפועל. כביכול, קודם כותבים את התסריט של העולם, ורק לאחר מכן מתחילים להקרין את הסרט עצמו. אז הסרט במובן הזה של החיים שלנו זה עולם הנקודים, של עולם השבירה והתיקון. קדם לו במחשבה את עולם העקודים שאותו למדנו, ועולם הנקודים הזה, העקודים הזה, סליחה, עולם העקודים שקדם במחשבה, יבוא לידי ביטוי בשלב השני לאחר עולם המעשה. כלומר, הוא יהיה עולם העבודה, עולם השכר שבא לאחר עולם העבודה. אני עכשיו אשתף את המסך ונקרא את המקורות. אז מה שנשאר לנו עוד לגעת בו, עולם של העקודים, אנחנו דיברנו על הנשיפה השלמה של אדם קדמון. הנשיפה הזאת היא מתבטאת בכך שיוצא 10 אורות, הם חוזרים אל פה של אדם קדמון, ובחזרה שלהם הם משתלמים, הולכים ונבנים, ויוצרים בתחתיתם, באזור הטבור של אדם קדמון, באמצע אותו צינור שנקרא אדם קדמון, נשאר איזשהו כלי, כלי אחד. ולאחר מכן, אחרי שהאורות נשאפו חזרה אל אדם קדמון, הם ינשפו פעם נוספת החוצה, ויכנסו אל האור, אל הכלי הזה שנמצא באזור הטבור. הדברים האלה למדנו כאמור, זאת הנשימה השלמה, כלומר הוצאה של אורות, חזרת אורות והוצאת אורות מחודשת לתוך כלי שנותר בחוץ. מה שלא דיברנו עליו בתוך הטקסט של דעת אלוקים, זה על האופן שבו הכתר אחוז בתוך הפה של אדם קדמון, וזה נעשה עכשיו.
אומר הרמח"ל במקור אחד כמבוא, אך אופן עשיית הכלי הזה, הכלי על ידי החזרה, הוא זה. כי בתחילה יצאו כל העשר ספירות, כל אחת במקומה. אך בחוזרם נכנסו כולם בשורשם. כלומר, כשחזרו האורות של העקודים לפה אדם קדמון, הם נכנסו כולם אל השורש שלהם. וכשחזרו להיכנס בכלים, הכוונה היא כלי העקודים, כלי אחד עם עשר שנתות, לא נכנס במקום הכתר, אלא אור החוכמה. וזה מיעוט גדול. כלומר, כשהאורות יצאו מהפה של אדם קדמון, הנשיפה השנייה הזאת כביכול החוצה, לא הייתה באותה עוצמה של הנשיפה הראשונית, לא הייתה באותה טמפרטורה. כי אם היא הייתה באותה עוצמה של הנשיפה הראשונית, היא הייתה ממיסה את הכלי שבחוץ. הרי האור צריך לסגת כדי להותיר ממנו את האור הגס שבו, את החלק הגס והעווה, שהוא יהפוך לכלי. אז כדי שהנשיפה הנוספת תבוא ותיכנס כאור בתוך כלי, זה צריך לבוא במינון שהוא לא ימיס את הכלי. תחשבו למשל על כוס עשויה מקרח שמוזגים לתוכה מים. אם המים יהיו חמים מדי, הכוס תימס בעצמה. אז לכן בהתחלה, כשנחשוב על אדם קדמון כאלמנט עם חום מסוים, כשהאורות יוצאים ממנו הם עדיין חמימים, וכשהם מתרחקים, כמה שמתרחקים ממקור החום, הם מתקררים עד שהם הופכים לקרח. זה הכלי. עכשיו, כשאנחנו רוצים שבתוך הכלי הזה יהיה מילוי, שהוא בבחינת אור, שהוא לא יהיה מוצק, אז חוזר האדם קדמון ונושף עוד פעם, מוציא כביכול עוד פעם את הנוזלים האלה, לתוך אותו כלי, לתוך הכלי שנותר בחוץ. אבל הם חייבים להיות ברמה כזאת שהם לא ימיסו את הכלי, ולכן הנשיפה היא נעשית בפחות עוצמה. איך זה מתבטא באופן טכני? זה אומר שאם יש לנו כתר חוכמה בינה, זר אנפין ונוקבה, אז הכלי הזה שמכיל בתוכו שנתות, שלבים, לכל אחד ואחד מהספירות הללו, מעשרת הספירות, הוא לא יכיל את כל עשרת הספירות בהתאמה מלאה. כלומר, האור של הכתר לא יושב בחלק של הכתר של הכלי. האור של החוכמה לא יושב בחוכמה, בכלי של החוכמה. אלא מה שיקרה זה שהכתר יישאר בתוך פה אדם קדמון, ומה שיצא החוצה זה החוכמה לתוך כלי הכתר. רק החוכמה. והבינה תהיה בכלי שמתחתיה, וכן הלאה. לא תהיה הלימה. זה מה שאומר הרמח"ל פה, והנה בצאת האור מחוץ לפה, כבר קנה עוויות, עד שלא כולו יכול לחזור לפנים, אלא חלק ממנו, וחלק יישאר לחוץ. ואז נשאר נעשה כלי, כי בהסתלק האור ממנו, כל שכן שיתעבה יותר. זה עוד עניין שדיברנו עליו פה. עכשיו מה שקראנו ברמח"ל נקרא בדעת אלוקים. זה יהיה הרבה יותר ברור. גמר מלאכת הכלים. ונבהר אתה איך על ידי חזרת האורות אל המעציל, נעשית גמר מלאכת הכלים. הנה בחינת הכלים כבר הייתה כלולה בוודאי באורות אחאפ. כי הייתה כלולה שם בבחינת האור היותר עב וגס שבהם, אלא כיוון שהייתה מחוברת בחינת הכלי באורות בקשר אמיץ, לכן לא עלה בשם בפני עצמו. אמנם בצאת האורות מחוץ לפה אדם קדמון, נתעבה חלק האור העב, שהוא בחינת הכלי, כנזכר לאל, יותר ממה שהיה בתחילה ביותו תוך הפה, באופן שכאשר חזרו אחר כך האורות לעלות במעצילם, נשארו אותם האורות הגסים שורשי הכלי למטה, מבלתי יכולת לעלות עם יתר האורות מפני העביות שנתעבו בצאתם. ונמצא שבחזרת האורות נשארו שורשי הכלים למטה לבדם, ועל ידי זה נתעבו יותר ונעשו כלים גמורים. וגם אחר כך בצאת האורות מושלמים מפה אדם קדמון, וחזרו ונכנסו בכליהם, לא חזרו הכלים להזדקח כבראשונה. וזה יען לא חזרו האורות למקומם הראשון, כי נאור הכתר נשאר למעלה במעצילו, ולא ירדו אל הכלים, אלא תשע אורות התחתונים לבדם. ונמצא שאור החוכמה הוא שנכנס בכלי הכתר, ואור הבינה בכלי החוכמה, וכן כולם על דרך זה, עד המלכות, שנשארה כלי בלא אור. תחשבו על זה, אם יש לנו עשר ספירות, ונכנסים לכלי עם עשר שנתות, אנחנו לא מכניסים את כל עשר הספירות עד תחתית הכלי, אז מה נותר? נוצר וקום בתחתית הכלי. בעצם החלק התחתון שהוא נקרא המלכות, תחתית הכלי נשארה בלי אור. ולכן לא היה לאורות האלה דבקות גדולה עם כליהם כאשר בראשונה, ועל כן לא חזרו הכלים להזדקח.
זה בעצם מה שדיברתי על זה, שהמים שנכנסים אל תוך כוס הקרח לא ממיסים את הקרח, כי אין הלימה, אין התאמה בין אור הכתר לכלי הכתר, אור החוכמה לכלי החוכמה וכן הלאה. החוסר חיבור הזה הוא גורם להם שהם לא יהיו בעצם זתים הכלים. וגם תחשבו על זה שכלי של כתר למשל הוא כלי חזק, ואתה מכניס לתוכו אור של חוכמה שהוא נמוך יותר, אז הכלי לא מזדכך, ואותו דבר בכל אחד ואחד מהכלים, תמיד האור שנכנס אליו הוא נמוך במידה מסוימת מהכלי. זה לא רק שאין הלימה בין כביכול אתם מכניסים איזה מטען למכשיר שהוא לא מתאים, אתם מכניסים אור שהוא לא מתאים לכלי שלו, זה דבר אחד. דבר נוסף הוא שגם אותו אור הוא נמוך יותר מהרובד של הכלי, כי אור הכתר נשאר למעלה, אז האור של החוכמה הנמוך הוא נכנס לכלי הכתר, וכן הלאה על דרך זה. כי אור הכתר נשאר למעלה במעצילו, ולירדו אל הכלים אל התשע אורות התחתונים לבדם, ונמצא שאור החוכמה הוא שנכנס בכלי הכתר, ואור הבינה בכלי החוכמה, וכן כולם על דרך זה, עד המלכות שנשארה כלי בלא אור, ולכן, אני חושב שיש פה איזה כפלות. אוקיי, אני רואה שיש כפלות בטקסט. אנחנו בעצם סיימנו כאן את עולם העקודים, והנושא הזה שהמלכות נשארה ככלי בלא אור, היא תהיה מאוד חשובה לכל מה שנראה בהמשך. זה המקום שגורם לכלי, דהיינו לגוף, להיות עם יכולת של חיסרון. המלכות זה המקום החסר, הנפש החסרה, המשתוקקת, הרעבה. המקום הזה לא קיבל את האור שלו, והוא צריך להתעלות כדי לקבל את האור. הגוף צריך להתעלות ולהתאמץ כדי לקבל את האור שנמצא, נמצא בתוכו ונמצא מעליו, הוא רק צריך לעלות דרגה כדי לקבל אותו, אבל זה לא מובן מאליו. כאן כבר יש לנו את השורש ליצר הרע ולנפילה ובסוף לחטא, שיקרה בעתיד עם חטא אדם הראשון. זה כבר מתחיל מזה שכשהאורות נכנסים כדי ליצור את הכלי ולא להמיס אותו, לא לשבור אותו, הם לא נכנסים בצורה שהיא גמורה, וזה כבר יוצר חלל, וקום וריקנות באור המלכות, שהיא תהווה בהמשך את השורש ליצר הרע, לנפש ולמקום שאפשר לבוא ממנו או לחטא או לחילופין, כמובן להתעלות, התעלות שדווקא מכוח המלכות האדם ישיג, כן? כמו שכתוב, על המלכות שהיא אשת חיל עטרת בעלה. המלכות היא נקודה שיכולה להיות הכי למטה ויכולה לעלות עד רום המעלות מעל כתר, בסוד כתר מלכות, וזאת משום שדווקא בכוח הרקנות הזאת שיש לאדם, הוא יכול לבחור ולהיות כמו בורא בעצמו, בורא של חייו, בורא של סיפור חייו, ולהיות שלם עם שלמות עצמית שלא הייתה לו מלכתחילה. כי כאמור, אור המלכות לא נכנס אל תוך הכלי שלה בשלב הזה של העקודים. עד כאן סיימנו את עולם העקודים, אם יש שאלות, בשמחה. רק בשולי דבריך, כשזה באמת עולה גם השורש של המים נוקבים, אותו חיסרון, אותו היעדר? כן, כן, לגמרי, זה באמת התבטא בהמשך. כרגע אין לנו עדיין מים נוקבים, כי אין לנו פה כלי וכל, אבל זה המקום של המים נוקבים, של החיסרון, לחלוטין. עוד שאלות? טוב, אז בסייעתא דשמיא למדנו הרבה, אנחנו בשיעור 11 סיימנו את נושא הצמצום, היושר, הקו, העיגולים, אורות האוזניים, החותם, הפה, כלי העקודים, ואנחנו מתחילים להיכנס לעולם הנקודים. כל מה שלמדנו, לא לחינם למדנו אותו, אנחנו נחזור ונידרש אליו, כי אנחנו לומדים פה שפה, השפה הזאת היא כל הזמן הולכת ומגיעה פונה אלינו ממקום אחר. כל הכלים שקיבלנו עד עכשיו הם כלים שישמשו אותנו, אז תזכרו אותם, תחזרו עליהם, ואנחנו נראה שניתקל בדברים האלה שוב ושוב ושוב, כי כאמור, גם לפי ההסבר של הרמח"ל שדיברנו עליו, עולם העבודה ועולם השכר זה לא שני עולמות נפרדים. עולם השכר זה לא איזה מעין אוטופיה מדומיינת שאנחנו מקווים לקבל בעולם הבא או בעולם הנשמות. זה דבר שהוא קשור והדוק לעבודה שלנו בחיי היומיום ועולם המעשה, ולכן הדברים האלה שאנחנו מתקלים בהם, גם בשפות גבוהות, הם משמשים לנו מעין אזימות, מעין נקודת שאיפה שהיא נמצאת כבר עכשיו כאור מקיף על החיים שלנו. לכן כל מה שלמדנו בעולם העקודים, גם עם הרלוונטיות שלו, נראית נמוכה יותר, ממה שאנחנו נראה בהמשך, עם הפרצופים ועם הנפש ועם רחל ולאה, יעקב, ישראל, כל הדברים האלה שהם יהיו מאוד רלוונטיים וקלים לפרשנות בעולם המעשה, אנחנו נראה שאנחנו כל הזמן נחזור גם כן אל האחפ והעקודים ודברים האלה. אז כפתיחה לעולם הנקודים, נקרא את הרמח"ל. הרמח"ל הזה ימין חזרה למה שדיברנו בעל פה בשיעורים האחרונים,
וכאן הוא אומר את זה בצורה ברורה. רמח"ל כללי חוכמת האמת, עניין עולם הנקודים, שאנחנו מתחילים לדבר עליו. הנה עולם הנקודים הוא שורש מה שהאדון ברוך הוא רוצה לגלות אמיתת ייחודו דרך היכר האור מתוך החושך. ועל כן בו נמצא שורש לרע בשתי בחינותיו. פירוש, מצד היותו רע ומצד היותו חוזר לטוב. זה בעצם, מצד היותו רע זה השבירה, מצד היותו חוזר לטוב זה התיקון. שהתיקון זה לא לקחת ולבנות עולם חדש, אנחנו נראה, אלא לקחת את השברים ולבנות איתם כלי, כמו ש... ראיתי בזמנו איזה דימוי יפהפה שעוד ניגע בו, שבסין או בארצות המזרח, כשכלי נשבר, לא זורקים אותו לפח, אלא מחברים את השברים ושמים בין השברים, בין הסדקים, מדביקים את זה בזהב, במעין זהב מותח, ואז הכלי הוא נהיה יותר יפה ועשיר. כך עולם התיקון, עולם התיקון יהיה שילוב של אותו רע עם חיבור שלו אל הטוב. ונמצא שכל העולמות מתחלקים לשני סוגים, וכולם על עניין גילוי ייחודו יתברך בנויים. כי צריך בתחילה לברר אמיתת הייחוד, אחדות השם, שזה נעשה על ידי הסתר האמת בתחילה לגלותו לבסוף, כנזכר לאל. ואחר שנתברר האמת בעצמו, אחרי העניין של העבודה שאנחנו עובדים לגלות מתוך האמונה שלנו את ייחוד השם, למרות כל ההסתר והרוע, ואחר שנתברר האמת בעצמו, אז ייתן עילוי על עילוי לנשמות בהשגות עמוקות באמת הזה עצמו שנתברר כבר. ואלה הם הבית סוגים שזכרנו. עולמות אצילות בריאה יצירה עשייה שכולם קשורים לתיקון והשבירה, הם כלל העולמות שבהן מושרשת ההנהגה משמשת כל זמן שעדיין האמת נסתר. והעולמות שמן הפד האדם קדמון ולמעלה, דיינו העקודים, הם עולמות בבחינת הגילויים וההשגות העליונות שישלטו אחר שכבר נתברר האמת. והוא מה שאדון ברוך הוא ייתן לנשמות צדיקיו ליהנות בו. אז שוב זאת החלוקה שדיברנו עליה גם בתחילת השיעור, וגם בשיעורים הקודמים בין עולם העקודים לעולם הנקודים. עולם העבודה ועולם השכר. עכשיו, לפני שאנחנו מתחילים לקרוא, אני רק רוצה שוב לעשות חזרה מסוימת. מה זה נקודים ועקודים ברמה הלשונית? אז עקודים זה 10 אורות שעקודים קשורים בכלי אחד. הרבה אור וכלי אחד, מבחינת חוכמה, כל אחדותי. לעומת זאת, הנקודים, מלשון נקודות, כמו סקיצות, כמו נקודות שאדם רושם לעצמו, או כלים קטנים, זה בעצם הפירוט של הכלי הזה, האחד של העקודים, לעשרה כלים, שיכילו בתוכם את 10 האורות, דבר שיוביל אחרי זה גם כן לשבירה. כלים קטנים שלא יכולים להחזיק את האור, זה הנקודים. עוד משל מסוים שקשור לנקודים זה האישונים של העיניים. אנחנו נראה שדיברנו על אוזניים, חותם פה, אורות עולם הנקודים יצאו מהעיניים, כי העיניים הם כמו נקודות בבחינת אישונים, ומהם בוקע אותו עולם הנקודים, עולם של פירוט. וזה מה שאנחנו נראה, זה העולם הזה שבו יש כמה כלים, 10 כלים ל-10 הספירות. אז זה מה שבעצם אנחנו... צריכים לזכור בעיקר בין הבדל בין עולם העקודים לעולם הנקודים. עולם הברודים זה העניין של התיקון שאנחנו ניגע בו הרבה יותר בהמשך, וברודים זה מלשון שילוב, כאילו החלאה או תפירה של דברים, כמו טלאי על בגד. גם בתורה כשאנחנו מדברים על יעקב יש שם עקודים נקודים וברודים, ובפסוק אחר עקודים נקודים ותלויים. כלומר ברודים זה תלויים. זה בעצם בדיוק לקחת את השברים האלה ולחבר אותם ביחד עם הדברים, עם האור המתוקן. יש לנו שבירה ותיקון בחיבור כזה, שלא זורק שום דבר לפסולת, שום דבר לא הולך לבטלה, גם מה שנשבר אנחנו בונים אותו מחדש, זה הברודים. זה בעצם לקחת את אותם נקודות שישברו ולהטלי אותם, תלמד א', כן, לחבר אותם ביחד בצורה שהם יהיו ברודים. אז אומר ספר דעת אלוקים, יש לנו עכשיו תנועות חדשות שבאמת עוד תנועות ותזוזות של אורות בצורה שונה ממה שראינו עד עכשיו. כשעלה ברצון המאציל ברוך הוא להציל עולם הנקודים, וראה שעדיין אור הנקודים גדול, ולא יוכלו התחתונים לקבלו כך, צמצם את האור פעם שנייה. והיינו, שצמצם אור האדם קדמון, שהיה מתפשט מטיבורו ולמטה, שכנגדו בחוץ, הוא המקום שעתיד עולם הנקודים לעמוד שם, והעלה הוא למעלה מן הטבור בחצי גופו העליון, באופן שחצי גופו התחתון של אדם קדמון נשאר ריק מאור העליון. והרי זה צמצום נוסף על הצמצום הראשון שנעשה באור אינסוף, וכנזכר לאל.
נסביר. היה לנו בהתחלה אור אינסוף, שממלא את כל העולם כולו. הקדוש ברוך הוא צמצם את האור, צמצום ראשון, מה שנקרא, 360 מעלות ככדור, יצר רחם, יצר מעין מבנה, שבתוכו התהווה העולם. עכשיו, לתוך העיגול הזה, לתוך החלל הפנוי, הוא שלח קו. הקו הזה יהיה בעצם האדם הקדמון. אנחנו ראינו שהקו הוא בעצם לא חשוף לנו, הוא עטוף במעין צינור. הצינור הזה שעוטף את הקו, זה השילוב של הקו והראשים, הוא אור וכלי, גוף ונשמה, אסתר והארת פנים. הדברים האלה, דיברנו עליהם בעריכות ולא נחזור עליהם עכשיו. כל מה שאנחנו צריכים לזכור בדימוי, זה שיש לנו חלל, ובתוכו קו של אור עטוף באדם קדמון. בסוד נשמה וגוף. הקו זה הנשמה שבוקע מהאינסוף, והגוף זה אדם קדמון. אנחנו לא משיגים את הקו. אנחנו משיגים בהתחלה על ידי צמצומים רק הערות, ענפי אדם קדמון. הענפים שבוקעים מהאילן הזה הם יהיו הערות של האוזניים והחותם והפה. עכשיו אנחנו מגיעים לעוד צמצום, זה נקרא צמצום שני. הצמצום בעצם שאותו קו, תחשבו עליו כמו מזרק, שואב כלפי עצמו פנימה, במעין נשימה עמוקה, את כל האור שנמצא בתוכו, בתוך אדם קדמון, בגליל הזה, והוא מעלה אותו עד גובה הטבור. זה צמצום. זה לא צמצום כמו הצמצום הראשון, שהוא היה 360 מעלות בכדור, שהאור נסוג אחורנית אל תוך עצמו. כאן זה צמצום ורטיקלי, נקרא לו, כלומר ישר. מלמטה עולה למעלה. האור מתחתית רגלי אדם קדמון עולה למעלה. זה צמצום. זה נקרא צמצום שני. תזכרו את המונח הזה, זה מונח שמופיע בספרי מקובלים. צמצום שני. מה נותר? נותר בעצם חלל ריק בתוך אדם קדמון עצמו. אם בהתחלה היה לנו אור אין סוף, ונותר בתוכו רשימו, הרשימו היה אחרי שהאור נסוג, בתוך הרשימו הזה בקע הקו, ועכשיו הקו הזה עצמו מצטמצם, ויוצר איזה חלל ריק בתוכו. כיוון שנתרוקן אדם קדמון עם נתיבורו ולמטה מאור העליון, עוד תיקן המעציל ופרס חד פריסה בתיבורו של אדם קדמון לרוחב גופו. והכוונה בתיקון זה להחזיק ולקיים הצמצום באופן שלא ישוב האור העליון שנסתלק להתפשט בחצי גופו התחתון של אדם קדמון. הקדוש ברוך הוא פורס מסך. המסך הזה זה מעין קרום, זה נקרא חשמל בקבלה, שמבדיל בין האור שנסוג כלפי מעלה לבין החלל שנותר. אם לא יהיה מסך, האור יחזור. האור יתפשט, כמו מים שרוצים להתפשט על השטח שהם נמצאים בו. צריך לשים איזה גבול. הגבול הזה הוא בבחינת, כתוב בזוהר, הרקיע שבין מים העליונים למים התחתונים. והוא בסוד הפרסה. הפרסה שיש באדם, בין הריאות ובין האיברים של העיכול. השרעפת. אז זה הפריסה הזאת. כביכול אדם נושם כלפי מעלה, ומחזיק את האוויר עם השרעפת למעלה, שלא יחזור חזרה כלפי מטה. אם יחזור, כל העניין הזה של הצמצום לא רלוונטי, כי אנחנו רוצים לצמצם כדי ליצור משהו, ליצור איזו רקנות, כדי שהתחתונים יוכלו להשיג את האור בצורה מבוסתת ומצומצמת. ודע, שכאשר עלה האור מחצי גופו התחתון של אדם קדמון, ונצטמצם לעמוד למעלה מן הפרסה. הנה, משם והלאה, עיקרו ושורשו של האור הוא נשאר תמיד למעלה בפנימיותו של אדם קדמון. אך הערתו בקעה ויצאה דרך העיניים. אור זה, כיוון שיצא מן העיניים, נשתלשל וירד בחוץ מכנגד העיניים עד סיום רגלי אדם קדמון. ואף על פי כן, עד מקום הטבור, הוא נכלל ומתבטל באורות העקודים המתפשטים ושולטים כנגד חצי גופו העליון של אדם קדמון. אבל מן הטבור ולמטה הוא מתפשט לבדו, ולכן שם הוא עולה בשם בפני עצמו, דיינו עולם הנקודי. הרי פירשנו בחינה אחת מאורות הנקודים, ובחינת האור הבוקע ויוצא מאדם קדמון ומתפשט בחוץ, אתה נפרש בחינה אחרת של אור זה, והיינו האור המתפשט בתוך אדם קדמון כנגד האור הנ"ל שבחוץ. תכף ניכנס לאור הנוסף. ובואו ננסה להסביר מה שקרה פה.
דיברנו הרי על אדם קדמון. האורות שיצאו מחוץ לאדם קדמון, לתוך החלל הפנוי, לתוך המקום שיש בו את העיגולים והרשימו, האורות שהיו בעבר שבקעו זה האוזניים, החותם והפה. עכשיו, כל העננת אורות האלה, יש לה הדרגה מסוימת. האורות של האוזניים מקיפים עד השיבולת של הזקן, עד לשם הם מגיעים. האורות של החותם מגיעים עד החזה, בסוד הנשימה שהיא קשורה לריאות שנמצאות בחזה. מחוץ לאדם קדמון יוצאים האורות האלה, אבל הם לא נפגשים בגלל הריחוק בין הפתחים שלהם, נכון? אנחנו דיברנו על 10 אורות מקיפים ו10 אורות פנימיים שלא נפגשים. באורות הפה הם כבר נפגשים. אורות הפה יוצאים החוצה, מחוץ לאדם קדמון, עד איפה? עד מקום הטבור. שוב, בסוד, כך נראה, בסוד מערכת העיכול שקשורה לפה, אזור הטבור. שם יש, כפי שקראנו לזה, מעין שדה של אור שמקיף את אדם קדמון. מה שיש בתוך אדם קדמון, אין לנו יכולת השגה. אורות האוזן, חותם פה, גם יהיה לנו השגה רק בעולם השכר. אבל לפחות הם נמצאים מחוץ לאדם קדמון, כלומר הם ברי תפיסה, פוטנציאלית. עכשיו, מה קורה מהטבור ומטה? מהטבור ומטה זה עולם הנקודים. לא עולם העקודים, עולם הנקודים. וזה קשור לאורות שיוצאים מהעיניים של אדם קדמון. כאשר אדם קדמון העלה את האור מתחתיתו, פרס פרסה, נוצר לחץ, כביכול של אור בחלק, בחצי גליל העליון הזה של אדם קדמון, הלחץ הזה בקע דרך העיניים, לא דרך האוזניים, חותם פה שכבר קיימים, אלא דרך העיניים, ויצא החוצה. יצא החוצה האור שנקרא אור העיניים, אור הנקודים. עכשיו, דרך מה הוא עובר האור הזה? הוא עובר דרך אותם הערות של אוזן חותם פה. יש קשר סמוי בין העיניים לבין האוזניים חותם פה, אבל זה לא בא לידי ביטוי. זה כמו שרגע בתיארה למה לי. אנחנו לא נראה את האור של העיניים החלש יותר כשהוא בוקע ועובר את עולם אורות האוזן חותם פה. אבל מתי הוא כן יבוא לידי ביטוי? מתי רואים את הכוכבים? כשיש חושך. הם קיימים תמיד. כשמורידים את אורות האוזניים חותם פה, כלומר כשאורות העיניים בעצם פולשים ועוברים את הטבור, את מקום הטבור מבחוץ, אז יש שם חושך. יש שם את הרשימו של החלל הפנוי הזה. שם מתחילים לראות את אורות הנקודים, ומיקומם יהיה מהטבור ומטה עד רגלי אדם קדמון. שם אנחנו נראה בקרוב את 10 הספירות של עולם הנקודים, כתר חוכמה בינה וזין תחתונות, והם יהיו בצורה של קו אחד, והם ישברו, וכל עולם השבירה ומה שנתאר בהמשך יהיה באותו עולם הנקודים, שהוא נמצא מחוץ לאדם קדמון מן הטבור ומטה. האם הדברים ברורים עד כאן? אני רוצה כאילו בלי ציור זה קשה אולי קצת להבין את זה, אז אני, חשוב לי שתשאלו את השאלות ברמה הטכנית, כדי שנוכל להתקדם. יש לי שאלה, לא טכנית, אבל אם את רואה אותי, מה הרמח"ל לפחות אומר, מה התכלית של הצמצום השני? אם לגבי הצמצום הראשון לפחות, איזשהו הסבר מוסרי או כלשהו, מה... מי היי? תפרט יותר את השאלה, מה אתה מתכוון בצמצום השני? למה הצמצום זו הנקודה שהיית רוצה שיסבירו? לכאורה, מה שאני קוצר השגתי מבין, שלפחות רמח"ל מדבר על הצורך כביכול מטבע טוב להיטיב, אור אינסוף מצמצם את עצמו לצדים, יש ניתבים, אז מתרחשת פה איזושהי פעולה שיש לה משמעות. מה המשמעות של כל הצמצום השני הזה? איזה תכלית יש לו? איך זה מנומק לפחות? תנתנו לסבר את האוזן. כן. טוב, אני צריך לחשוב על זה שבטוח יש, שאני כרגע לא זוכר. שאלה טובה. אני כן חושב שזה שייך למה שאנחנו אולי נראה, לא חושב שניכנס לזה בהמשך, זה קצת רזולוציות עדינות של אורות הבן דסאג. יש משהו שהוא קשור למה בדיוק הצטמצם כלפי מעלה. יש אב סג מה ובן, הבן והמה עלו למעלה, אבל הם יוצאים דרך העיניים שהם שייכים לאורות הסג. ויש דיבור שלם, גם בקבלה ובפרט אצל רמח"ל, על הבן שיהפוך לסג בעולם העתידי. אז יש איזשהו צורך בצמצום הזה כדי, כדי להוביל את המקום הנמוך למקום הגבוה, זה דבר שיהיה לי קשה באמת להסביר את זה בצורה מנומקת, בלי לפתוח את הכתבים, אבל זה דורש רזולוציה מאוד גבוהה, שהיא אגב קיימת ברמח"ל יותר מבארי בסוגיה הזאת.
לגבי העניין של אורות הבן והסג, שוב, אנחנו אפילו לא למדנו את הדברים האלה, אז אני לא יכול להעריך, אבל אני אפנה אותך, דן, לפתחי חוכמה ודעת, ולפירוש שם של הרב חיים פרינדלנדר, וגם לאגרות רמח"ל, פתחי חוכמה ודעת, אני אחרי זה אשלח את העמוד, שם מחדש הרמח"ל את העניין של הבן דסג דסג. עוד אולי ניגע קצת בזה בהמשך, אז אני מקווה שנידרש, אבל לגבי עצם השאלה ברגל אחת, זה הכיוון, צריך לחשוב עליו יותר. שאלה מצוינת. עוד הערות? שתי שאלות. רק אם אני מבין נכון, יוצא מזה שאור החותם, בעצם שבא לידי ביטוי מתחתית אורות שאור הפה, אור העקודים, בעצם בחלקו העליון יש אור פנימי של אק, ובחלקו התחתון, מהחזה ומטה, עד הטיבור, אין אור פנימי של אק, שיצטמצם. לא הצלחתי להבין. אתה מבדיל, אתה עושה הבחנה הרי בתוך... האור עלה מהטיבור בפנים. כן. מהחלק התחתון, מהרגליים, הצמצום השני, כן. עד החזה. ואילו אורות העקודים יורדים עד הטיבור. כן. נכון? כן. אז ממילא חלקה התחתון של אור העקודים הוא חלול מבפנים, אין אור אק, כי הוא הצטמצם עד החזה, עד השרעפת. ואילו מהשרעפת עד תחילת הגילוי של אור העקודים, כן יש הערה פנימית. וואו. כן, הערה מעניינת ביותר. אני לא יודע מה המשמעות אליה, כי באמת... לגבי עולם העקודים, אין לנו בכלל דיבור על פנימיות אדם קדמון, אין לנו שייכות והשגה בזה, כל התיאורים הפנימיים, נכון, מה קורה באדם הסברת קדמון? הסברת באופן, אפשר לומר, טכני, שהראיה צמצום שני שהגיע עד השרפת. זאת אומרת, עד השרפת יש שערה של אק בפנים, ומה יש מהשרפת עד הטיבור? מהשרפת עד הרגליים אתה מתכוון? לא עד הרגליים, הרגליים צמצם, מילא עד הרגליים, כן, אבל אני חשוב לי עד הטיבור ששם מופיע אור העקודים מבחוץ. כן, מה קורה שם, נכון. זהו, זו שאלה, אבל באמת כל הצמצום הזה שמתרחש, הוא קורה אחרי שכבר קיים לנו עולם העקודים בחוץ. עולם העקודים קיים וחי לעצמו מחוץ לאדם קדמון, עד מקום הטבור, המקובלים אומרים טיבור משום מה, זו שפה קדמונית, אז עד מקום הטיבור יש את עולם העקודים בחוץ, הוא חי וקיים. עכשיו, כל התנועות הפנימיות האלה של השאיבה והריקון, שקראנו להם עכשיו, שייכים רק לעולם הנקודים. שימו לב שבאורות אוזניים חותם פה, האורות בקעו בלי צורך בלחץ אטמוספרי כזה. לא היה צורך לשאוב צמצום שני כדי שהאורות יבקעו מהעיניים. זה אולי כאן היה מפתח לחשוב, להבין למה זה. אבל לגבי עצם העניין שאתה מעיד פה על איזה חוסר סימטריה מסוימת, דהיינו, ממקום השרעפת ועד הטבור, שיש פער בין פנים לחוץ, שאלה מצוינת ולא ראיתי מישהו שמדבר עליה. נחשוב עליה, אין לי תשובה טובה בשביל זה. יישר כוח. רצית לשאול עוד משהו? אני לא. אז היה עוד מישהו שהתחיל לשאול. כן, אני. כן. שתי שאלות. גם... מה הקשר בין העיניים, שהאור יוצא מהעיניים, למתחת לטיבור? זאת אומרת, אנחנו הקבענו קצת את האף לנשימה ואת הפה למערכת העיכול. אז, כלומר, בעולם התיקון, אני כן יכול להבין שיש קשר בין העיניים לבין הלב. אבל עכשיו אנחנו לא נמצאים בזה, אנחנו נמצאים מתחת, כלומר, מתחת לטיבור, אז... מה הקשר בין העיניים לבין זה? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה יותר כללית, זה למה דווקא צריך כאילו, אחרי שאנחנו עושים את הפרסה הזאת, צריך שהאור יצא מנקודה חדשה. למה הוא לא יכול לצאת מפתחים שכבר יש, כמו באוזן חותם פה? איך זה שקורה פתאום שיש איזה שהוא, האור בעצם עולה וצריך כאילו צריך ליצור איזה מקום חדש שממנו האור יצא? טוב, ישר כוח. תודה על שתי השאלות. כל השאלות שאתה שואל, באמת, אני לא יודע אם למדת את זה בפנים, אבל הרמח"ל,
עוסק בהם לפני פתח למד, שהוא מתחיל לעסוק בעולם הנקודים, הוא עוסק הרבה בהרחבה בשאלות האלה, גם בקשר בין, למשל, הרגליים לעיניים, ולמה צריך שהם ייצאו דווקא מהפתחים הללו. אין לי תשובה טובה לזה. מה שהרמח"ל עונה שם, לי אישית הוא לא ממש מובן, הוא רק אומר שזה לצורך ההנהגה העליונה, יש חשיבות בין כל אור לאיפה הוא יצא. זה לא דבר שהוא קורה כאילו בצורה ממילאית. הרמח"ל אומר, אם זה היה כמו למשל דימוי של אש, ששמים עליה איזה כלי מפח, ויש בכלי חורים, בפח הזה יש חורים, האש יוצאת בשווה מכל החורים, כן? כמו איזה מנגל כזה. הוא ממש מביא את הדימוי הזה. זה לא עובד ככה, כי אנחנו רואים שכל אור מגיע ממקום אחר. לדוגמה, אורות העיניים מגיעים בכלל מהאזור של תחתית רגלי אדם קדמון. למרות שהם גבוהים יותר, הם מגיעים ממקום נמוך יותר. אז כל מה שהרמח"ל אומר שבסוד ההנהגה, ודאי שיש לו משמעויות עמוקות שאני לא זכיתי להבין, אבל בסוד ההנהגה חשוב שכל אור יצא מפתח מסוים, יש לזה משמעות. זה לא בא בצורה ממילאית ומקרית. זה לגבי השאלה השנייה. זה גם, זה אולי עונה על השאלה הראשונה גם, כי אורות העיניים כביכול צריכים לצאת מהמקום של העיניים, לא מהאוזן חותם פה. אין קשר בזה שיש כבר פתחים פתוחים באוזן חותם פה לאורות העיניים, כי הקדוש ברוך הוא רוצה עכשיו להוביל הנהגה של עולם העבודה, לא של עולם השכר, עולם השכר כבר קיים. אם אתה רוצה לעשות הנהגה של עולם העבודה, צריך פתח חדש כביכול לזה. פתח שקשור מאוד גם לאורות העיניים, שאנחנו נראה בהמשך הם הסוד של התיקון והשבירה, החטא הוא בעיקר בעיניים, הבחירה החופשית קשורה על העיניים, ההשגחה האלוקית קשורה על העיניים, יש כל מיני דברים שדווקא העיניים מסמלים אותם, והקשר בין העולם של השכר לעבודה לא יהיה בזה שהאורות עיניים ייצאו מהאחפ, הם יעברו מבחוץ דרך האחפ, שם ייווצר קשר ביניהם, אבל זה צריך חור בנפרד, חור בנפרד בעצם מסמל לנו כייצוג, תזכרו שזה דימויים נבואיים שהארי רואה לפי הרמח"ל בכל מקרה, זה דימוי נבואי שפתאום בוקע אור מהעיניים, כדי לייצג באופן סימבולי עולם חדש, עולם של עבודה, של נקודים. אז לכן הוא לא יכול לצאת מהאורות הקיימים. נכון שזה לא בדיוק עונה ברובד הטכני, זה לא ממש עונה. אבל ברובד הסמלי זה יכול לענות. עכשיו, אם כן נידרש לעניין הטכני פה, ובזה אני אסיים, יכול להיות שהשאיבה הזאת של האדם קדמון את האורות כלפי מעלה, יוצרת לחץ. והלחץ הזה בוקע את העיניים, כן? הוא כאילו מחפש מקום שעדיין לא בקע בו אור. המקום שכבר נבקעו בו האורות מלאים, אי אפשר לצאת מהם, כביכול הם כבר מלאים באיזה תנועה, יש שם תחבורה של אורות שיוצאים מהאוזניים, מהחותם, מהפה, אבל הלחץ הזה יוצר בגולגולת אדם קדמון, בחלק העליון של הצינור הזה, מחפש מקום לצאת, והוא יוצא מהמקום הגבוה שהוא נפגש בו, כלומר הלחץ עולה ויוצא מהמקום הגבוה שזה אזור העיניים. יש פה באמת כמה דברים חשובים שצריך לעיין בהם, זה קשור גם לשאלה של דן, למה צריך את הצמצום השני הזה? זה אולי יענה גם אם ננסה להבין למה האורות יוצאים דווקא מהעיניים ולא מהחללים שכבר קיימים. אבל כאמור אני אשלח בקבוצה בעזרת השם את הרמח"ל הזה, זה רמח"ל די סתום, אבל ברור שהוא נדרש לשאלות. רק בהערה אחרונה אני אציין שיש קשר בין עיניים לרגליים, שכתוב שההליכה גסה היא לוקחת את מאור עיניו של אדם, ומחזירים את זה בקידוש. כן, יש משהו על דרך הסמליות, ככה מסבירים, נראה לי רבנו חננאל או המהר"ל, למה ההליכה גסה פוגעת בראייה. ההליכה גסה שכל ימות השבוע זה בעצם הריצה אחר העיניים. אנחנו רוצים את זה ורואים את זה ורוצים, יש לחבר שלי את זה, אז אני רץ ומנסה להשיג את הקדילק ואת הלמבורגיני ואת הבית וכל מה שצריך, הריצה הזאת של האדם קשורה לעיניים, למה שהוא רואה. במקום להתבונן פנימה, הוא כל הזמן מביט החוצה. ומה שמחזיר את מאור עיניו זה הקידוש, זה השבת, שאדם שמח בחלקו במה שיש לו. אז יש איזשהו קשר מסוים בין התחתית של אדם קדמון לבין האורות שהבקיעו דווקא דרך העיניים. אפשר אולי להגיד גם שאם להסתכל על האיברים האלה מבחינת השימושיות שלהם, האף, חותם והאוזן, יש להם כיוון שהם קולטים דברים מבחוץ, ואין להם שום שליטה על מה שהם קולטים וכולי, זאת אומרת, לאיברים עצמם. העיניים,
אתה יכול לפתוח אותם ולסגור אותם, אתה יכול לצמצם אותם, לראות קרוב ורחוק. זאת אומרת, יש לך שליטה פה כאילו על כלפי חוץ. גם על מה שנקלט לך מבחוץ, יש לך פה איזושהי שליטה. שזו נקודה אחת שאולי אפשר להתבונן בה בקשר לזה, שזה כאילו, זה יכולת בכלל להלך, זה דינמיות שקיימת בכלל סביב האור. אז שיוצא מהעיניים דווקא. אז זה אולי חשיבה אחת. וחשיבה נוספת היא שהפה זה הפתח היחיד שגם מוציא. זאת אומרת, הוא לא רק קולט מבחוץ, אלא הוא מוציא קולות, הוא עושה את כל העיבוד הזה, אחרי ההתנגשות וכו'. אז יש פה מורכבות עוד יותר גדולה של יחסי חוץ ופנים ואינטראקציה. אני אומרת את זה רק הערות שאולי הן יכולות לתת עוד איזושהי תובנות בקשר לכל מה שהעלו פה קודם. ולגבי העניין של הפה, באמת שהוא, האוזניים קולטות, האף קולט, הפה גם קולט אוכל אבל גם מוציא, נכון? אבל לכאורה אז העיניים הם גם דברים שקולטים, כלומר הם דומים במערכת שלהם לכאורה לאוזניים ולאף, נכון? והפה הוא החריג גם, כלומר דווקא בהסבר האחרון שלך שכתוב בארי אגב, באחד המקומות על ההבדל הזה בין קולט פנימה וחוצה, העיניים דווקא הם נראות יותר שייכות למערכת של האוזניים והחוטם. נכון, והחוטם. אבל יש בהם דינמיות, מה שאין בכלל, זאת אומרת יש פה איזו הדרגתיות מבחינת היחסי חוץ ופנים. כן. דווקא רואים שהעיניים גם פועלות, זאת אומרת, אתה מסתכל על מישהו לצורך העניין, הוא רואה שאת, כאילו, הוא קולט את זה אפילו, הוא הסתכל עם, הוא עם הגב אליך, אם אתה תסתכל עליו כמה זמן, הוא פתאום כאילו הסתובב, או בגמרא נתן בו עיניו ונעשה גל של עצמות. יש איזה עניין שהעיניים לא רק קולטות, אלא גם משפיעות חוצה? אתה שואל את זה כשאלה בנייר? יותר כאמירה. אני חושב שהם לא כמו האוזניים והאף, אני חושב יותר שהם כמו הפה. הפה בוודאי כן גם מדבר כלפי חוץ. באריזל יש תיאור באמת, בהבדל בין העיניים, כמו דיברנו על זה באחד השיעורים, העיניים של בת היענה שהיא מביטה על הביצה מחממת אותה. אתם זוכרים את זה? שבעצם יש איזשהו, זה לא הבל. בפה ובאוזניים והחוטם והפה יש איזושהי הדרגתיות מסוימת, יש הבלים שיוצאים, זה האורות. אורות העיניים הם הרבה יותר קלושים מזה מבחינת ההשפעה כלפי חוץ. זה הערה נקרא, זה לא הבל, כן? זה נמוך יותר. ולכן זה שיש שורש לעולם נמוך יותר, לעולם הנקודים. יש עדיין הערה שהיא בוקעת כלפי חוץ מהעיניים, כמו שאמר הבעל העמק המלך כמדומני, עם המשל של בת היענה, זה קבלת ריס הרוג. יש שם הערה, אבל זה לא הבל שהוא יותר גבוה מבחינת הדירוג שלו באורות האוזניים והחותם והפה. טוב, זה דברים באמת, יש פה הרבה סוגיות והרבה סתירות גם בארי, ביחס לעיניים, לעומת האוזן חותם פה, כי מצד אחד העיניים הן קשורות לחוכמה, והאוזניים לשמיעה, והחוכמה היא גבוהה יותר. מצד שני אנחנו אומרים שאורות העיניים הם עולם הנקודים, שיצא מהם, שהם בן, הנמוך, ולא הסג. זה כמה דברים שהם סותרים. באחד השיעורים דיברנו על זה, לא ניכנס לזה שוב, אבל אני הייתי רוצה עכשיו להמשיך, כן, כדי להבין, לפחות בשיעור הזה, את ה... שלד של שני הצמצומים שנדבר עליו, לנסות להקביל אותם ברמה טכנית לצמצום, לקו ולעיגולים, ואז בשיעור הבא ניכנס כבר בשיעור הבא בעזרת השם למשמעויות של השבירה והתיקון, ונוכל ללמוד את בשיעור שלאחר מכן את הרמה הטכנית של איך זה קרה. אבל חשוב לי היום ללמוד קודם כל את התנועה הזאת, את השאיבה פנימה ובקיעת האורות. אז מה שנסכם עד עכשיו ראינו, ראינו שאדם קדמון העלה את האורות למעלה, פרס פרסה, זה נוצר איזשהו לחץ והעיניים הוציאו את האורות החוצה. האורות יוצאים החוצה, הם לא באים לידי שם וביטוי כשהם עוברים דרך העננה הזאת של אורות אוזן חותם פה, אבל מהטבור ומטה ששם מסתיים האור הזה, אורות העיניים בוקעים עד תחתית רגלי אדם קדמון ויוצרים שם את עולם הנקודים. מה נוצר שם? אנחנו תכף נראה. מה בעצם ייווצר בעולם הנקודים הזה, שנמצא מחוץ לאדם קדמון, מן הטבור ומטה? מה שייווצר
זה עשרת הכלים, עשר הספירות. לתוכם אחר כך ייכנס האור, והכלים יישברו. זה מה שאנחנו הולכים לראות. חשוב לציין כבר כאן את מה שהרמח"ל אומר, לא הבאתי את זה לפניכם. הרמח"ל עומד על, שוב, שאלה, למה כשדיברנו על עולם העקודים, אורות יצאו והפכו לכלים. ולעומת זאת בעולם הנקודים אנחנו מדברים על כלים שיצאו ולתוכם נכנסו אורות. הסדר מתהפך. איך יכול להיות שבעולם העקודים יצאו אורות ואחר כך כלים, ולעומת זאת בנקודים יוצאים כלים ואחר כך נכנסים האורות? אז שוב בהסבר הטכני ניכנס, כשיש לנו את הכלי הזה של אדם קדמון, שאדם קדמון הוציא שנקרא כלי העקודים, הוא כביכול קיים שם כמו איזה קרום שחותם את אורות אחאפ. זה הכלי הזה, הוא משמש כמנסרה, כשאורות העיניים יוצאים החוצה ועוברים דרכו, הם כבר הופכים לכלים מיד כשהם עוברים את הכלי של העקודים, הם כבר הופכים לאורות שהם כלים. למה? כי כבר עשו להם את המלאכה הראשונה, כבר יצרו מציאות של כלי בעולם. מחוץ לאדם קדמון כבר יש לנו כלי. הכלי הזה נקרא כלי העקודים. הוא משמש כמנסרה לאור. האור שיבקע מהעיניים עובר דרכו ומיד עובר טרנספורמציה לכלי, ולמעשה לכמה כלים. אם היה לנו כלי אחד, עכשיו יש לנו 10 כלים. 10 כלים האלה נמצאים מחוץ לאדם קדמון, אני רוצה שתבינו את הציור, ככלי זה, תחת זה, תחת זה, כתר, חוכמה, בינה וכו'. תכף נראה שהשלוש הראשונות כן עומדים בצורת קווין, והזין תחתונות בצורה של קו אחד, אבל זה מה שבעצם נמצא מבחוץ. נוצר לנו עכשיו פירוט ראשוני מחוץ לאדם קדמון, 10 כלים שאחר כך ייכנס לתוכם האור וירסק אותם. אז נחזור למסך. הרי פירשנו בחינה אחת מאורות הנקודים, והיא בחינת האור הבוקע ויוצא מאדם קדמון ומתפשט בחוץ. אתה נפרש בחינה אחרת של אור זה, והיינו האור המתפשט בתוך אדם קדמון כנגד האור הנזכר לאל שבחוץ. הנה כאשר עלה האור שתחת טבורו של אדם קדמון ונצטמצם למעלה וכנזכר לאל, האור העולה ההוא שימש מי נוקבין אל בחינת הטעמים דסג, שהוא שורש האחאפ אשר שם למעלה בתוך אדם קדמון. ועל ידי מי נוקבין אלה נזדווגה בחינת סג עם האב שבגולגלת דה אדם קדמון. ובזיווג זה המשיכו אור חדש. האור החדש הזה ירד בפנימיותו של אדם קדמון, בקע פרסה המבדלת בטיבורו, ונתפשט מטיבורו עד סיום רגליים בפנים. אור זה בא במקום אור הנקודות דסג שנתפשט שם בראשונה. תכף ניכנס לפירוט של הדברים, אבל מה שקורה, חוץ מהבקיעה החוצה של אורות העיניים, האור יצר ייחוד, זיווג בין האב והסג, שדיברנו עליהם ואני תכף אפרט יותר. הזיווג הזה מוליד אור שלישי, והוא יורד כלפי מטה, שואף לחזור למקומו, ופורם איזושהי רקמה מסוימת בתוך הפרסה, בתור קו פנימי, בתוך הצמצום הזה. שימו לב, לפני שניכנס להסברים, כמה זה דומה לצמצום ולקו. אם מבחוץ יש לנו מעין עיגולים כאלה שבקעו מהעיניים החוצה, בתוך הצמצום של אדם קדמון, נוצר עכשיו קו שיורד בתוכו, והוא משמש כאיזה מין אור קלוש שבוקע את דפנות אדם קדמון, ומשמש כמו איזה שורשים למה שיקרה בחוץ. משהו מאחורי הפרגוד של אדם קדמון. הוא מאיר. האור החדש הזה אומר, מאיר דרך דופני גופו של אדם קדמון, אל עולם הנקודים המתפשט כנגדו בחוץ. ונקרא גם הוא עולם הנקודים, על שם העולם שהוא מאיר בו. אבל עולם הנקודים באמת, אינו אלא האור שיצא דרך העיניים כנזכר לאל. נמצא אתה, נסיים את הפסקה, שעולם הנקודים נעשה משתי בחינות אור. האחת הוא האור מבחינת הנקודות, שהיה בראשונה מתפשט מטיבורו של אדם קדמון ולמטה, ואחר כך עלה למעלה, ענף ממנו יצא דרך העיניים, וירד בחוץ ונתפשט מכנגד טיבורו של אדם קדמון ולמטה. והשנייה, מה שראינו עכשיו, הבחינה השנייה של האור, הוא האור החדש, שנמשך מזיווג טעמים דסג ואב הכללי, ובקע וירד מן הטיבור ולמטה בפנימיותו של אדם קדמון. כי הנה אור זה החדש,
יש פה איזה טעות, כיוון שבקע דרך הפרסה וירד למטה מן הטבור, הוא בוקע ויוצא דרך נקווה העור של אדם קדמון ומאיר בעולם הנקודים המתפשט בחוץ. הרי בית אורות שמהם נעשה עולם הנקודים. שימו לב, זה עוד איזה רמז למילה נקודים, חוץ שהם יצאו מהעיניים שהם נקודות ושהם 10 כלים קטנים, נקודות, יש גם אור שבוקע דרך נקווי העור. הנקבים האלה הם גם נקודות, והוא משפיע על האורות שבחוץ. עכשיו, לפני שאני אכנס להסבר, אני קורא לכם, אם יש מישהו שמבין ורוצה להסביר מה זה האב והסג שמתייחדים. זה מאוד קשור למה שלמדנו בשיעורים הראשונים. אז אם מישהו רוצה להציע הסבר משלו, הוא מוזמן. אם זה קצת קשה לכם, אני אעשה את זה בעצמי. אוקיי, אז אני מרשה לעצמי, בסדר? אני קורא שוב. הנה כאשר עלה האור שתחת טיבורו של אדם קדמון, נצטמצם למעלה, האור העולה הוא שימש מיינובים, אל בחינת הטעמים דסג, שהוא שורש האחפ אשר שם למעלה בתוך אדם קדמון. מה זה טעמים דסג? אנחנו דיברנו על אורות האב, סגמה ובן. מתוכם אורות האב בקעו מסערות אדם קדמון ואין לנו השגה בהם. אורות הסג, דיברנו על זה שהם נקראים הטעמים. יש טעמים, תגין, נקודות ואותיות. אז סליחה, אורות הסג הם נקראים נקודות. הם נקודות, כי הטעמים הגבוהים יותר בהשגה, הניגון של המילה, הטעמים, קשורים לאורות האב שיצאו מהסערות ועליהם לא מדברים. הסג הוא נקרא נקודות. עכשיו, בתוך הסג עצמו דיברנו על טנטה. טעמים, תגין, נקודות ואותיות. אז החלק העליון של שם סג, דיינו הטעמים שלו, זה תחשבו על מגירה. אנחנו פותחים מגירה שקשורה לטעמים של שם סג, של הנשמה, לא של אב, לא של חוכמה. שם סג, פתחנו מגירה, את המגירה העליונה יש לו 4 מגירות. מגירת הטעמים. מה יצא לנו במגירה הזאת? יצא לנו אוזן חותם פה. הטעמים הם השורש לאוזן חותם והפה. עוד לא דיברנו על המגירה הנוספת, מגירת הסג דסג, לא האב דסג, אלא הסג דסג, דהיינו הנקודות של הנקודות, הנקודות של סג. שוב, צריך לקחת חתיכת נייר ולצייר את זה כדי שזה יהיה יותר ברור, ואנחנו מדברים פה עכשיו על החלק הגבוה של שם סג, שהוא השורש שממנו בקוע האוזן חותם פה, כלפי חוץ, השורש הפנימי הזה שהוא נקרא טעמים של סג, מתייחד עכשיו עם מה? עם האב שבגולגלת דאדם קדמון. דיברנו על האב הזה. האב הזה גם בו יש מגירות, גם בו יש טנטה, אבל זה מדי מופשט, אנחנו לא מדברים על זה, זה רק בקע חוצה דרך השערות. אבל כביכול בין כיפת הגולגולת והמוח, בין האב והסג, יש עכשיו איזשהו ייחוד. הייחוד הזה שנוצר בחלק הגבוה ביותר של האדם, בין האוויר שמקיף את המוח לבין המוח עצמו, אנחנו מדברים על, בהמשך אנחנו נלמד על התיקונים של אריך ועתיק, ונדבר על כל המקומות האלה של מוח הסתימה ואווירה וגלגלתה. עכשיו תחשבו על זה שהחלק העליון של המוח מתייחד עם מה שנמצא למעלה ממנו. מגיע לאיזו השגה יותר גבוהה. זה בעצם הטעמים של סג, לכן קוראים לזה הטעמים, כי זה לא התגין, זה לא הנקודות, זה לא האותיות של סג, זה הטעמים. ואנחנו יודעים שהטעמים האלה יצאו החוצה והוציאו את אורות אוזן חותם פה, אבל כאן אנחנו מדברים על השורשים שלהם. לפני שהם בקעו החוצה, החלק הזה מתייחד עם שם אב, זה ייחוד גבוה מאוד, זה נקרא ייחוד אב סג דאק. מופיע המון במטבע ברכה, בקבלה, בכל כוונה וכוונה שרוצים להעלות איזה מי נוקבים עד רום המעלות, מעלים אותם למלכות כמובן, אבל משם זה גורם לייחוד בין אבא ואמא ובין ישראל סבא ותבונה ובין אריך ועתיק, עד שזה מגיע לאב סג דאק. זה מה שלמדנו עכשיו, תזכרו את זה כי נשתמש בזה. אב סג דאק זה בעצם החלק העליון, אב סג זה החלק שנמצא נמוך ממנו בבחינת נקבה אל הזכר, והאב והסג, החוכמה והבינה של אק, של אדם קדמון, מתייחדים ומולידים אור נוסף שיורד למטה ובוקע את הפרסה, ובסוף הוא יאיר דרך דפנות האור אל עולם הנקודים שנמצא בחוץ. מה הציור הסופי שאנחנו רואים לפנינו?
הציור הסופי הוא שאדם קדמון מעלה את האור, והחלק הזה שנמצא ריקני נקרא צמצום שני. האור בוקע בשתי אופנים. אופן ראשון הוא בוקע דרך העיניים, יוצא החוצה, ובא לידי ביטוי מהטבור ומטה כעולם הנקודים. אור נוסף נוצר מהייחוד הגבוה של אבסג, ויורד כלפי מטה. בוקע את הפרסה, ומאיר בתוך החלל הריקני הזה, איפה שהיה קודם שם סג מתפשט עד למטה. עכשיו מאיר שם אור חדש, והוא מאיר אל עולם הנקודים מבפנים כלפי חוץ דרך דפנות האור. תשימו לב כמה שזה דומה למבנה של הצמצום שראינו. דיברנו על אור אינסוף, מצטמצם ובוקע כקו וכעיגולים. גם פה יש לנו משהו דומה. יש לנו גליל שנקרא אדם קדמון, הוא מצטמצם והוא בוקע כעיגולים מבחוץ וכקו בפנים. אלא שההבדל הוא ביחסים, כן? עולם הקו הוא העולם העיקרי, ולא העיגולים, ולעומת זאת פה, העולם העיקרי שנקרא עולם הנקודים, זה מה שמתפשט החוצה, לא הקו שבוקע בפנים. זה ברמה הטכנית. יש לנו עוד קצת מה לדבר על זה, על תוספת ההכנה של הגר, ותראו, רק את הקטע הזה, לא נלמד את זה היום, הקטע הזה נלמד בשבוע הבא, ומיד אנחנו צוללים אל איך הכלים נשברו. עולם השבירה והתיקון. אז מה שאני מתכנן בשבוע הבא ושל אחריו, כן, כן, אני מיד נותן, אני רק אומר איזה קריאת כיוון, מה אנחנו רוצים לעשות כדי שתתכוננו לזה גם. הייתי רוצה לדבר קצת על המשמעויות של הצמצום שני, ושל מה שראינו היום, של העיניים, והשאלות שנשאלו, אני רוצה להתייחס אליהן, ולתת איזשהו מבוא כללי לתפיסת השבירה, למה הקדוש ברוך הוא ברא עולם שיש בו שבירה, למה עולם הנקודים כל כך נחוץ. רק לאחר השיעור הבא, השיעור שלאחר מכן, ניכנס שוב למתמטיקה הזאת, איך בפועל זה קרה. כן, שאלות? כן, יש לי שאלה. מתי מפגש של אורות כמו עכשיו יוצר ייחוד ואור חדש, לעומת מה שראינו לפני כן, שהיה אור חוזר, שפגש אור ויצר ניצצות, כאילו מפגש דיני יותר. אתה שואל למה שם בעצם לא נוצר אור? יש שתי סוגי מפגשים, כן, מפגש בין אורות שיוצר ייחוד ואור חדש, מפגש בין אורות שיוצר איזושהי משהו קשה יותר שמוציא ניצוצות. מתי זה כך, מתי זה כך? זו שאלה מצוינת, למרות שבאמת נגיד בקבלת הרשש, כל התיאור, זה גם משמע בלשון של הארי, כל התיאור של הניצוצות, ודיברנו על זה בסוף שבוע שעבר, גם הניצוצות זה בבחינת זיווג. זה זיווג בין האור חוזר לרשימו, והוא מוליד דבר חדש שנקרא ניצוצות, שמחזקים את הכלי. אז זה גם סוג של זיווג, ולמעשה, אם נכנסים לרזולוציות שלא נכנסנו אליהם, יש את המה דבן ובן דמה, אז הזכרי שבנקבי והנקבי שבזכרי נפגשים. האור שירד, מה שנקרא אור חוזר, אור דיני, פגש את הרשימו. הרשימו שואף לעלות למרות שהוא למטה, והאור החוזר, שהוא בעצם נוצר מתנועה כלפי מעלה, יורד, יש שם מעין תנועה מורכבת של מה דבן ובן דמה, שהם יוצרים זיווג, אני אומר את זה רק למטיבי לכת, כן? אבל גם שם זה בעצם זיווג, זה לא בהכרח הבדל. אתה צודק בשאלה לחלוטין, קודם כל ברמת הפשט, זה מתואר כאן כזיווג ולא בניצוצות, בארי, מה שנראה לעין, וגם עם הרשש ואחרים הסבירו שזה זיווג, עדיין בצורת תיאור הדברים זה לא זיווג. למה פה זה נקרא בתישה ומשהו טכני כזה שנוצר, לעומת ייחוד? אז אין לי תשובה טובה לזה, אבל באמת כל עלייה כלפי מעלה, כל הסתלקות, כל אור חוזר הוא בבחינת מיינוק בין. אז גם שם, כשדיברנו על אורות שחוזרים לפי אדם קדמון, זה במילה בחינת מיינוק בין, אבל יכול להיות, אני מציע כהשערה, שזה מתואר כמשהו יותר טכני, כן? כשהאורות חוזרים ופוגשים את הרשימו וכל מה, התהליך הזה הוא כאילו יותר טכני מאשר עלייה פנימית שמעוררת ייחוד פנימי בין המוח לאווירה או לגלגל, זה תיאורים יותר של עליית מן פנימית יכולה ליצור זיווג ברמת השפה יותר מאשר משהו שהוא קורה בגלל חיכוך של דברים. אבל זה דבר שצריך לעיין בו, אני כאמור אומר שלפי הרשש ואחרים אין הבדל בין האור החוזר והניצוצות לבין הייחוד אבסג דאק שראינו עכשיו. בסדר? כן, כן.
עוד שאלה או הערה, הרחבה, ונסיים בזה. אוקיי. בסדר, באסוציאציה שעלתה לי בין שני האופנים של האור, בין הראשון והשני, בין הפקיעה של אורות העיניים, לבין כמעט פיעפוע או דיפוזיה כזאת של ההבנה השנייה שבאת ברמחן, שיש בזה משהו מאוד חזק, כמעט כמו פרופו גשם וטל, או מבחינת המקבלים אולי, או מה שקורה בחוץ, סתם, אפילו כל השאלה בחינוך, בין חינוך ישיר, אולי בוטה, שהוא ככה, לבין איזשהו משהו שהוא רך, וכמעט מזמין איזושהי התרחשות ממלאית כזאת, אולי בין אור להילה, אתה יכול להסביר רק ביחס לאיזה דימויים אתה אומר את זה? זה מאוד מעניין. ביחס לאיזה דימוי? בקטע האחרון שאמרנו, אותו האור שבעקבות הזיווג יורד חזרה למטה ובוקע מבפנים החוצה, זאת אומרת, לא האור הישיר הזה, אולי חזק אפילו שיגרום, לא אמרת, אבל כנראה זה מה שיהיה בהמשך, לשבירה וכו', אלא לאור הזה שיוצא מבפנים דרך הדפנות ויצר איזו הילה כזאת ש... זה ככה סוציאציה שהעלתה לי. חזק ביותר. זה נפלא כי בעולם החינוך אנחנו מפצלים את זה לשתיים, והיינו בוחרים בדרך אחת. היינו בוחרים בדרך של הפיעפוע שנובע מייחוד פנימי, כן? אבל ברמה איך שהרמח"ל יציג את זה, גם השבירה שנובעת מבקיעה חוצה שנראית דינית, יש לה בעצם מהלכים פנימיים שמקרינים אליה. ויכול להיות שזו אחת הסיבות, לא ראיתי את זה ברמח"ל, אבל זה מאוד נשמע הגיוני, לצורך בכפלות הזאת, בין אור פנימי, גם בשלב הזה, כי צריך שיהיה משהו שאומנם בוקע חוצה דרך העיניים ונשבר, ואחרי זה נראה את ההתעגלות של העיניים, ואת הדינמיות שהרבנית יוחדי דיברה עליה, שזה קשור לחטא העיניים, כל הדברים האלה שיובילו לשבירה, למרות שזה, כמו שכתוב, עודך השם כי ענפת בי, גם מה שנראה לנו כחינוך נוקשה כזה, שבקע ופלש ונשבר, בסוף יש לו מהלכים לפרגוד. שכאילו תמיד מקבילים, אין ציר פנימי ומקביל. יכול להיות, אני כבר אסיים בזה, אבל שזה יכול לתת גם כיוון חשיבה לשאלה הראשונה שלך, לצורך בצמצום השני, זה שהוא כאילו עוד איזה שלב, שצריך לחשוב עליו איך הוא מרקח יותר את העניין הדיכוטומי הזה, להראות שזה הכל מכוון, לכל יש איזה תהליך פנימי ורח. טוב, יישר כוח גדול. תודה רבה לכולכם. כוח גדול, תודה רבה. תודה רבה. בשמחה, להתראות. ביי גיל. ביי אבי, תודה. נשתמע.